for that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpieces. Styling. ביקור שורשים ב-LA? בדיוק. ביקור שורשים ב-LA. אני לא מאמינה שאנחנו עושים את זה, כי זה... האמת שכבר חשבתי שזה לא יקרה, בגלל האימהות והכל, אבל דווקא עכשיו הכל ממש מזמין ופתוח, ורק קורא לנו לבוא. געגעי לחום הזה, לא? יהיה חום גם שם, זה בסדר. חום דווקא אני פחות אוהבת, אני יותר בחורה של חורף. כן. בואי נדבר קצת על שגרת הספורט שלך. 3 פעמים בשבוע פילאטיס ואימוני כוח, וכן. מכורה או שאוהבת? אוהבת, נושקת למכורה. שונאת אך אין ברירה. סבל, גועל, קשה, נורא, מבאס גם, לא נעים, לא כיף, אבל אין ברירה. אני לא סובלת את זה. אני כל פעם שאני מגיעה לפינק רום, אני אומרת לפוטין, פוטין, זה בלתי, אני לא אוהבת, אני שונאת. אומרת לי, את תלמדי לאהוב את זה. אמרתי לה, אני לא יכולה לאהוב את זה, אני לא אוהב את זה לעולם, אבל זה חייב. אם יכולת לשלם סכום כסף ריאלי, את יודעת שיהיה לך גוף הכי ספורטיבי, קוביות, כמה היית שמה על זה? למה? למה שאני אעשה דבר כזה? אתה פשוט צריך לעבוד קשה וזה יקרה. מה זה סכום כסף ריאלי? כמה עולה מתיחת בטן היום? כמה? אני לא יודעת, משהו במה, 50,000 שקל? תגיד 150,000 ויש לך גוף חלום. לא, היום, אתמול, אני על שולחן הניתוחים, אני מורדמת, מונשמת, ועובדים עליי מיטב המוחות. באמת, כל הדוקטורים, כל מי שגם רופא שיניים, גם טוב, מי שיודע לקחת איזמל, מוזמן. זה סוג של מסיבת פרידה לנינט. למה? היא טסה, זהו, היא עוזבת אותנו. אוי, אבל... טוב, אחרי הנאום של רוני דניאל, לדעתי גם אני טסה מפה. הוא שכנע אותי. כל פעם היא מפתיעה אותי מחדש, נינט. גם כשיצאתי מבית האח הגדול, קיבלתי הודעה שהיא נפרדה מיהודה, והייתי כאילו בשוק. יאללה, היא תצליח שם. הדירה פה בתל אביב, זהו או שסאבלט? שומרים אותה. או, זהו. כן. זה הצעד האמיתי, אתה מבין? לוותר על דירה בתל אביב, זה הצעד. זה הצעד. זה, בוא נגיד, המסמר האחרון בארון.